בתיאבון, דימה! וואי, זה סאטלה. שוב, מה זה? חוט-דוג, כן. פו, זה לא נראה טעים. I'm sorry, זה לא טעים. זה האוהל שלנו, זה בובה, זה אוהל, זה בובה, זה ניקה בובה, ניקה בובה, זה אוהל. זה האוהל היפה שלנו, ויש פה מישהו, מה זה מסטול? קרן. קרן, חתיכת מסטול! חייך לוידאו, תביא חייך. בחייאת רבק, תביא משקפיים, אני אביא לך. משקפיים.